אבא, מה אתה עושה? אתה מכניס את המפה הפוך בכלל. אתה בטוח שבחרת נכון? כן, זה הדרך שאני הלכתי בה כשהייתי בגיל שלך. באמת דרך קצת ישנה. מה אתה מתכוון? דרך שיש בה גם תורה, גם חקלאות, גם מוזיקה? אין דבר כזה. יש דבר כזה. לא, אין דבר כזה. תגידו, אתם רציניים? בטח שיש דבר כזה. מאיפה הגיע זה? אתם מסתכלים עקום, תביטו קדימה. לא צריך להתברבר כשיש GPS. בית מדרש תיכוני, אור תורה אריאל הוא תיכון תורני קהילתי סביבתי. מה זה תורני קהילתי סביבתי אתם שואלים? בואו תראו. אור תורה מתייחד ביכולת שלו לקחת תלמיד ולפתח את המצוינות שלו. בגיוון שהוא מצא לתלמידים. כל כך הרבה מקצועות, כל כך הרבה מגמות. אז יש מגמת מחשבים, מגמת קולנוע, ספרות. סביבתיות, אם זה טיולים. מגמת חילוץ והצלה, פיזיקה, ביולוגיה, גמרא, ערבית. אומנות לחימה. נגרייה שיש פה, סדנת אומנות. כל הדברים האלה בבית הספר שלנו נועדו למטרה אחת. ליצור את החדווה שבתהליך הלמידה. לראות את האור בעיניים. אני חושב גם שבתוך הצוות הם מוצאים את עצמם מביאים דברים שהם לא ציפו להביא אותם לתוך מערכת החינוך, כי נדמה היה להם שבכניסה של השומר הם צריכים להשאיר חצי מהאישיות שלהם. תלמידים ברמה גבוהה יכולים למצוא פה הזדמנויות למידה שמרימות אותם למעלה. עזוב ש97% בגרות, אני כאילו בכלל לא מדבר. אנחנו אחד מבתי הספר עם נתוני הבגרות מהגבוהים ביותר שיש בירושלים. תלמיד חזק תמיד יהיה חזק. המטרה שלנו להעצים אותו במקום החברתי שלו, ואיזה עובד השם הוא יהיה בעם ישראל, ואיזה חייל הוא יהיה, ואיזה בעל הוא יהיה. להביא לידי ביטוי את היכולות, לא רק הלימודיות, אלא גם את הדמיון, היצירה, את הרגש, ולהפוך אותו לאדם שלם וצומח. תלמיד מגיע אליי לחדר היועצת, והדבר הכי חשוב בעיניי, שהתלמיד ירגיש שיש לו מקום של אוזן קשבת, מבוגר שיאמין בו. זה יכול לבוא לידי ביטוי בהפסקות, בשיחות קטנות, בשאלת שלום של מורים. אין חינוך בלי חיכוך. וחיכוך מוליד חום, וחיכוך מוליד לפעמים גם זיקוקים. והדבר הזה יוצר עדינות, יוצר הרבה כבוד, הרבה שיח. כולם מרגישים שייכים וברוכים בתוך המסדרון הזה. אני באתי למסלול שבילי מתוך 20 שנה של עבודה עם בני נוער. במסלול שבילי אנחנו מבקשים להחזיר את התשוקה ללימודים. מה הדבר שאתה הכי אוהב? בוא תלמד עליו. תחקור אותו, תלמד אותו. האפשרות הזאת לחקור נושא שמעניין אותי נראית לי מדהימה, ואני חושבת שאם אני הייתי זוכה לה בתיכון, התיכון שלי היה הרבה יותר מעניין. תוכנית ששמה את התלמיד באיזשהו מרכז, נותנת לו את האחריות, זה המהות של שבילי. הרקע של הילדים, השורשים, הצלילים שהם מביאים איתם, הוא דרמטי, הוא חשוב. לימודי הקודש פה הם לא רק בקטע הפורמלי. יש מסגרות כמו רמב"ם יומי, משנה יומית. תלמידים מוצאים את אהבת השם שלהם ואת עבודת השם שלהם במקום שבו הם בוחרים. זה אהבה, זה כאילו להביט מהצד רגע, לעשות זום אאוט, ופשוט להתמוגג. אנחנו מטפחים דיבור לא בגובה העיניים, אלא לתוך העיניים. כי בחזון שלנו, בוגר אור תורה הוא אדם שלם, הוא אדם בוחר, נטוע בקרקע, אוהב הארץ. תבוא, תרגיש, תבין. פשוט צריך לבוא ולהרגיש את זה, זה נמצא פה בפוסט-דור. אתם מוזמנים. אבא, נראה לי סגרנו פינה. אילן, המפה! אבא, שחרר! חכם השביל מהולכים בו. ילדים מתוקים, אין דברים כאלה. הדיבור שיוצא, מי צריך יותר מזה? ואני רוצה יותר מזה. לכן אנחנו עובדים.